שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי, וזה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין העשירי ל-17 ביוני 2017. אני קודם כל רוצה להתנצל על מוזיקת הרקע ברקע, נמצא בפארק הירקון, יש היום חגיגות של יום הגאווה, מזל טוב לכל מי שחוגג. אנחנו נתנהל בתקווה שלא יקחו לנו, שלא יהיה לנו בעיות עם מוזיקה וזכויות יוצרים בעקבות הרעשים ברקע. אז מה יש לנו השבוע? קודם כל אנחנו נמצאים בתקופה שהיא מאוד רגשית ורגשנית, ואנחנו צריכים לזכור את זה, ואנחנו צריכים להיות פחות כעוסים, פחות רגשיים ופחות קטנוניים באופן כללי. וככל שננסה באמת להשקיט את אותם רגשות שליליים, להעריך את מה שיש לנו ולפעול באופן של שלום, זה לא אומר שאנחנו לא צריכים להיות נחושים במה שצריך לעשות, או לתת לאנשים לדרוך עלינו. אבל לא לעשות זה ממקום שהוא יותר מדי אמוציונלי. עושים את מה שצריך לעשות וממשיכים הלאה. העשירי לחודש, הירח נמצא בגדי. זה כבר זמן שאנחנו קרירים יותר, קפדניים יותר, והוא עוד נמצא אל מול מרס. כלומר, זה זמן שבאמת אנחנו צריכים להישמר בו מקונפליקטים, במיוחד עם גורמי סמכות, שזה הורים או בוסים, אבל באופן כללי, במיוחד בנושאים של עבודה, אבל גם בכל מיני נושאים שיכולים פתאום לקחת את הקרירות הזאת ולהפוך אותה למשהו לוהט מדי, חם מדי. לבריאות. לבריאות. ביתי מתעטשת. אוף פריים. ה-11 לחודש, גם הירח נמצא בגדי, אבל הוא נמצא בצמידות לפלוטו במרובע ליופיטר. מה זה אומר? כשהירח נמצא בצמידות לפלוטו, אנחנו צריכים להיזהר לא להיות אובססיביים עם הרעיונות שלנו, ולדעת להישאר עם מוח מספיק פתוח ומספיק גמיש, ולהכניס גם רעיונות של אנשים אחרים אל תוך החשיבה שלנו ואל תוך העשייה שלנו. והמרובע הזה ליופיטר יכול לגרום לנו להתנהג בצורה אקסטרווגנטית מדי, לעשות דברים גדול מדי ורעבתני מדי, וגם לא להיות מספיק ריאליסטים, לא להיות מספיק קשורים לאדמה. אנחנו צריכים לשמור בזמן הזה להיות ענבים ולהיות נחמדים, ולא להיות יותר מדי תקועים עמוק, סליחה, בתחת של עצמנו. בזמן הזה של ה-11 לחודש מתחילה גם מולות בין השמש לשבתאי. המולות הזאת בין השמש לשבתאי קודם כל יכולה לעלות על הפרק נושאים שבין הורים וילדים. אז זה זמן שחשוב להתנהל יותר ברגישות אל מול הילדים שלנו ואל מול ההורים שלנו. דבר שני, זה עת של מבחן עבורנו. זו עת של מבחן עבור כל מה שאנחנו עושים ויוצרים, עבור הזהות האישית שלנו. וזה זמן שבו אנחנו שואלים את עצמנו, האם מי שאני, האם מה שאני עושה מספיק אותנטי, ולא רק אותנטי, יעיל, מחזיק מים? האם התוצאות בשטח, האם ניסיון העבר מלמדים על הצדקה שלי או על משהו שצריך להשתנות? ובזמן הזה שאותו סטורן, שאותו שבתאי מגיע ועומד מול השמש, אין הרבה בלבולי מוח. מה שעובד מקבל רצועה של בטון ומתחזק בחיים שלנו, ומה שלא עובד בעשייה שלנו, ביצירה שלנו או במערכת היחסים שלנו עם ההורים או עם הילדים, פשוט מתפורר והולך. זו עת של דינים, וזה זמן שבה בנושאים האלה אנחנו חזקים על חבל קצר. אנחנו עושים משהו לא נכון, סתירה. עושים משהו נכון, תפיחה על השכם ודרגה. והמולות הזאת תהיה בשיאה ב-15 לחודש. ב-16 לחודש יש לנו יום קצת מעופף. הירח נמצא בדגים, בצמוד לנפטון, ואנחנו יכולים לגמרי להרגיש spaced out ביום הזה, תלושים מהזמן והמרחב, ולא בדיוק, סליחה, פשוט הצלמת פה מביטה לאחור כל פעם ואני לא מבין מה קורה, אז אני גם מביט. אני אהיה איתכם, אני מבטיח, והצלמת תפסיק להביט לאחור כאילו קוראים דברים. בבקשה. אז אותו ירח בדגים נמצא בצמידות לנפטון, ואנחנו יכולים להרגיש לגמרי לא קשורים. זה יום מצוין לפעילות שהיא אמנותית, לפעילות שהיא רוחנית. חרה של יום,
בשביל פעילות שדורש מאיתנו התמקדות בפרטים, עשייה מהירה ועבודה בקצב. אז קודם כל אל תיכעסו על עצמכם אם אתם מרגישים קצת לא ממש כאן, ואם אתם מאוד מאוד רגישים. ודבר שני שקורה ביום הזה הוא ש... כלומר, זה כן יום מדהים לעשות מדיטציה ולהתחבר לטבע ולהיות בחוץ ולעשות אמנות, פחות לדברים אחרים. מה שעוד קורה ביום הזה זה שנפטון נכנס לרטרו, והתנועה האחורית של, של נפטון בעצם מביאה איתה עת שמסמנת איזשהו שינוי בחוזה הלא כתוב שלנו עם הטבע, עם היקום, עם אלוהים. והרבה פעמים אלו זמנים שבהם מה שלקחנו כמובן מאליו, שאנחנו מקבלים מהטבע ומהיקום, יכול להשתנות, ויכול להשתנות בצורה שלא ציפינו ושאין לנו שליטה עליה. אז כל הנושאים האלה של אסונות טבע, כל הנושאים האלה של שינויים לא צפויים או שינויים דרסטיים שאין לנו שליטה עליהם ביקום, בטבע, בכל מה שהוא לא חלק מהעירוניות, שהוא חלק מהפרט, חלק מהחוץ הפראי, יכול להגיע לכדי שינוי, ושינוי שבעצם מבקש מאיתנו ללכת, ללכת טיפה יותר לקוטב השני, אם אנחנו מדברים על הציר הזה של בתולה ודגים, אז אותה השפעה של רטרו, של נפטון, יכולה לבקש מאיתנו להיות יותר בתוליים, יותר לקחת אחריות, יותר לעבוד, יותר להתמקצע, יותר להתייעל, לעשות דברים עם יותר אחריות כלפי מה? כלפי העולם, ולרתום את המעשים האישיים שלנו אל מטרה גדולה. זה זמן שבו אנחנו למדים שאנחנו צריכים להפעיל יותר שליטה במעשים שלנו. ולא ללכת לכיוון הדגימי, הנפטוני, של הסטת המבט, של הישארות בתוך בועה. חכו שנייה, אני לוקח את הבת שלי על הידיים. אוי אוי אוי, בואי אל אבא. אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, שלום. ולא ללכת יותר לכיוון הדגימי, שבעצם הוא פסיבי, הוא נשאר בתוך איזשהו אילוזיה, בתוך איזשהו פנטזיה, והוא לא דואג למה שצריך לדאוג לו בשטח. הוא לא משנה את מה שצריך לשנות בשטח. ה-17 לחודש הירח עדיין בדגים, אבל הוא נמצא בצמידות לחירון, ואני חושב שהוא עושה עוד איזה אספקט שאני לא זוכר כרגע, אבל מספיקה לנו אותה צמידות לחירון להבין שזה יום מאוד מאוד רגיש, יום שבו אנחנו יכולים לחוש היטב את הכאבים והפצעים האישיים שלנו, וזה יום מצוין לריפוים של אלו. זה יום מצוין לגעת בזה, בנושאים הכואבים שיש בנו ובחיינו, בעדינות, ולעבוד כדי לרפא אותם. לרפא אותם ביחד. נכון? אז זה פחות או יותר מה שהיה לי להגיד לכם. נפתח קורס מתחילים חדש בקרוב, וכמובן שאני אשמח שתצטרפו. יש לי מקום לעוד שני תלמידים, וכמובן לייעוצים אישיים ולסדנאות ולכל מה שבא לכם. במבית ואני, סתם קוראים לה אליה, אבל הכינוי שלה זה במבית, שולחים לכם אחלה של שבוע, ותודה שהקשבתם. כאן בועז פיילר, להתראות.